לגבי עיגול הטובה ויד שרה. אני באה משני הארגונים האלה. הכנסנו את עיגול הטובה, שהיום יש 10 ארגונים שלקחו תחת חסותם להכפיל את הסכום למען שורדי שואה. חשוב. ויד שרה לקחה על עצמה, בתור 7,000 מתנדבים, להוביל את הנושא, להפיץ אותו. ועוד מילה לגבי שורדי שואה, ואני אסיים בזה. יד שרה נקרא על שם אמא של הרב אורי לופליאנסקי, שרה שנרצחה בשואה. ואחד הדברים המדהימים זה בתוך 7,000 המתנדבים, יש הרבה מאוד שורדי שואה, שאנחנו מחבקים אותם, נמצאים איתם. והנקמה האחרונה, הגיעו מגרמניה, מהפרלמנט, אורחים ליד שרה, והרב אורי לופליאנסקי אמר להם ככה, אתם, יד שרה הוקם בדיוק במטרה הפוכה מכם. המטרה היא לאפשר לכל האנשים שזקוקים לקבל עזרה ולהיות איתם, ולא מה שקרה בשואה. יפה. כן, אז חשוב. אם נגיד רק לצופים שלנו, שאם גם אתם רוצים לעזור, אתם מוזמנים להיכנס לאתר של עיגול לטובה, תבחרו עמותה שקרובה ללב שלכם ותנו לאגורות שלכם לעשות משהו טוב. כן, אנחנו עושים הפסקה האחרונה, כבר חוזרים. זהו, תודה רבה. התוכנית משודרת בחסות חוגגים יחד.